שמח. עיקר פסח שני זה התעוררותא דלתתא, התעוררות מהשטח. פסח ראשון זה מריבונו של עולם אלינו, פסח שני זה התעוררות מלמטה. רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן, תורה ס"ו, הביא את הגמרא שאומרת שאם בן אדם רצה לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. אומר, זה טוב רק למי שמוכן להסתפק בכאילו. אבל אנחנו רוצים את הדבר האמיתי, ושם הוא אומר שאם בן אדם מאוד ירצה וידבר עם ריבונו של עולם, כשרבי נחמן מדבר על רצונות טובים, פעם הוא אומר רצונות, פעם הוא אומר כיסופים, פעם הוא אומר השתוקקות, ובאותה תורה שממנה ציטטתי שלא מספיק שלא יקרר דעתו בכאילו, הוא משתמש בביטוי חשק, חושק ונחשק. אנחנו מכירים את המילים הללו מעולם החולין. רבי נחמן אומר, כל מה שיקר לנו ברוחניות, להביא לשם את החשק, חושק ונחשק, שנזכה בעזרת השם, שלא רק פסח שני בערבית השם, אלא כל המתנות השלמות שהבטיח לנו ריבונו של עולם, אתה תקום, תרחם ציון, כי עת לחננה, כי בא מועד. למה בא מועד? כי רצו עבדיך.